עכשיו משהו מתוך מערכת החינוך, שאולי מראה עליה הרבה מתוך מקרה אחד קטן. קבוצה של תלמידים שבית הספר כבר ויתר עליהם, הצליחה בסופו של דבר היטב. בזכות מורה אחד, הם עברו את בחינת הבגרות במתמטיקה. כתבנו לענייני חינוך אור קשתי, פגש אותם ומביא את סיפורם. שלב ראשון, ישר משיק לגרף הפונקציה y שווה x בריבוע ועוד x ועוד 6. לא חשוב, לא חשוב, לא חשוב. חשוב. מה הסיכוי שקבוצת תלמידים בעלי ציון ממוצע של 20 תצליח להגיע בתוך חודש לציון של 90? לא הייתי יודע לעשות כלום במתמטיקה, המבחן עצמו, כל המבחן לא היה שלי. ואם הייתי עושה מבחן לבד זה היה בין 5 ל-18 ככה. אם אני אעבור זה רק אולי עם העתקות, אם אני אשב מישהו חכם. אבל גם זה לא היה קורה, כי בעצם כל השלוש יחידות היו במצב קשה. מערכת החינוך כבר סימנה ככישלון את ינון, כמו את יתר חבריו בתיכון שפירא בנתניה. לכולם היה ברור שאין טעם שיגשו לבחינת הבגרות במתמטיקה. אבל רגע לפני הגיע לבית הספר צח סרור, שהאמין שיצליח במקום שבו מורים אחרים נכשלו. סוד ההצלחה הוא קודם כל בהחדרת האמונה לתלמידים שהם יכולים, מסוגלים לקבל 100 במתמטיקה. על הנדבך הזה של ההתלהבות, האמונה, הביטחון העצמי, מגיעים דברים נוספים. למשל לחייך. מותר למורה לחייך. קודם כל זה חוסר האמון בתלמידים. כאילו, אז המורים קודם כל צריכים לבוא בגישה שאני נותן לך ביטחון. מורים אחרים, אתה שואל אותם, עושים לך טובה שהם עונים, אתה יודע. אתה לא יודע את זה, מה, את זה לא פתרת, אתה מבין? אפשר לשאול אותם או להצליח אצלם. עלינו לזכור שבמשוואת משיק, צעד תימני ועוד אחד פותר את התרגיל. חשוב להבין, צח הוא לא קוסם, הוא פשוט הופך את המקצוע המפחיד ביותר למשהו שאפשר גם ליהנות ממנו. וכך את המשוואה המסובכת ביותר הוא מסביר דרך בדיחות ושפה שהתלמידים מכירים. y שווה 3. יש לנו x, יש לנו את אשתו y, הם תמיד הולכים ביחד וזה החוק. יש לך x, תמצא את y, אחרת אי אפשר לעשות. מתמטיקה יכול להיות תהליך שמח, מעניין, יצירתי, רלוונטי לחיי יום-יום. תהליך שבו הם מגיעים ללמוד מתוך הנאה. הכישלון של מערכת החינוך שכמעט ויתרה על הילדים האלה בולט עכשיו עוד יותר, כשמתברר שכשליש מהתלמידים קיבלו ציון 100 בבגרות, ואילו הממוצע שלהם עומד על 90. אם הוא הצליח לשנות תלמידים להגיע לציונים כאלה, אז תחשוב אם הוא היה מלמד אותנו 3 שנים, אולי נגיעים אפילו 7 יחידות. ועכשיו נותר לתהות על ההישגים של התלמידים בישראל, אם היו זוכים למורים שמלמדים אחרת. אולי זה הפתרון?